אני אקח את הזמן, זה בידיים. לא, אנחנו נתחיל את הקדם עם זה מידיים. ברק! ברק! שר הביטחון! כמה ילדים רצחת עד היום? ברק! ברק! שר הביטחון! כמה ילדים רצחת עד היום? כל שרי הממשלה הם פושעי מלחמה. כל שרי הממשלה הם פושעי מלחמה. עזה, עזה, הלאוש, עד לגמור עם הכיבוש. עזה, עזה, הלאוש, עד לגמור עם הכיבוש. לפני שלושה ימים נפלה פה חומה, כמו שנפלה חומת ברלין, כמו שטיפול חומת ההפרדה. אבל המצור הבלתי אנושי המוטל על 1.5 מיליון תושבי עזה, על ידי הממשלה שלנו, על ידי הצבא שלנו, בשם כולנו, המצור הזה נמשך במלוא האכזריות. כישראלים ממחנות שונים באנו להעביר אספקה חיונית ולומר לציבור הישראלי או לעולם כולו, אנחנו לא שותפים לפשע הזה. בשעה הזו, בדקה הזו, מפגינים איתנו בינלאומיים ופלסטינים מעזה, והם רוצים למסור לנו מסר משם שהם איתנו. דוקטור אייד סראג', חבר בקמפיין הבינלאומי והלאומי הפלסטיני נגד המצור על עזה, ינסה לדבר איתנו בטלפון. בוא נקווה שזה יעבוד. למרבה הציניות והאירוניה, פרקליטות המדינה טענה שמדובר בצעדים ענישתיים כלכליים המותרים על פי המשפט הבינלאומי, בדיוק כמו המצור הכלכלי אשר הוטל לצורך הפלת משטר האפרטהייד בדרום אפריקה. העולם כולו יודע היום מי המדינה היחידה במזרח התיכון המיישמת משטר האפרטהייד. כולם יודעים מי בונה חומות גזעניות, מי בונה כבישים גזעניים, מי הורס בתים, מי מטיל עונשים קולקטיביים. One of our messages today, and I take this from the women's movement, is that we refuse to be enemies. The Israeli government, the Israeli army, are not going to make us enemies with the Palestinian people. We should know who our real enemies are. Those real enemies are the Israeli political leaders that tell the Israeli people there is no political solution. אני תושבת זיקים בשדרות, וכבר שבע שנים אני חיה תחת איום הקסאמים, שזו מציאות מאוד מתישה. ובאמת כל מקום שאני מגיעה, ואני נגיד לי יושבת ברכבת, אני הולכת לסופר, אני הולכת לתחנת האוטובוס, אני שומעת איזשהו פתיחה של קרות, איזשהו פיק, אני קופצת מתוך אינסטינקט שזה הידע של הצבע האדום. ואני לא סומכת לא על החמאס ולא על הממשלה שלנו שיביאו לשלום. וזה שהגענו לכאן כולנו עם משהו משותף, עם הזדהות, גם ערבים וגם יהודים ביחד, זה מראה שיש התחלה, זה מראה את התקווה. כולנו רוצים שלום. זה יש אותי להרגיש, אני לא מתרגשת. אני רוצה לדעת שאתה תודה.